לנו קצת דילמה. אנחנו למעשה לא נוכל לקיים לתוך הלילה דיון ארוך, אבל מה שהצעת זה בדיוק הייתה הכוונה של הסשן הזה, לעורר קצת מהאנשים ולראות איפה הולכים, כולל אנשי הממסד, שבעצם הם יכולים לתת תשובה גדולה גם לטכניון, גם לתעשייה, גם למחקר. אנחנו צילמנו את כל הסשן הזה, סטנוגרמה, אני אנסה להוציא את זה, ונעניין את הממסד שישתתף איתנו ביום מיוחד לעניין הזה, אולי יצא מזה משהו יותר טוב. ואז נקיים אותו, אולי בפעם אחרת, ואם אין איזושהי שאלה נוקבת, אני יכול להגיד שהשאלה שלי לגלילי, כמו שהכנתי, האם תקבל מהנדס, מה תבדוק? האם מתמצא בנושאים חקלאיים? האם אתה חשוב לך שהוא יהיה עובד בטיפול בתוצרת גם כן? בדיוק מה שאתה אמרת. צריך להשיג אותם. אז אני לא מחכה לתשובה כרגע, אבל אתה בעצם, אתה אמרת, קשה. אז אם אלא כן מישהו יש ממש שאלה נוקבת... אני. איתו. אני שמעתי את הנושא של האקדמיה, של המחקר ושל התעשייה, ואני רואה שיש פה פער מאוד גדול. אני לא רואה איך הדברים האלה באים ביחד. אני לא רואה איך האקדמיה, מה שאבי פה, לא צריך, שומעים אותי, נכון? אני לא רואה איך שמה שאבי הציג פה כהדור שהולכים לחנך את ההנדסה החקלאית, משתלב עם מה שרוצים בתעשייה החקלאית. אנחנו מפספסים פה משהו? ואנחנו קשובים אחד לשני, או שכל אחד מסתכל בתחום שלו, השם חקלאות בכלל ירד משני המסלולים שם. כן, למה השם חקלאות ירד למשל? שני המסלולים, לא נשאר השם חקלאות. זו שאלה, הרמת לי להנחתה, אבל לא מקום שאני יוצא חזק. שאלה נהדרת. בוא תהיה אתה עכשיו במקומי, הרי אתה גם למד אצלנו, ותתמודד עם זה שיש לך 10-12 בוגרים ולא רוצים להירשם. ואכפת לשמילו ההוא ולשמילו הזה ולעוד אחרים שנמשיך. ואני גם שואל את עצמי, מה יקרה כשוויקטור יפרוש ועוד האחרים שחלק גדול בוגר שלנו יפרשו ולא נכשיר חדשים, ומי יעשה את העבודה? הפתרון שצמחנו איתו במכון שאנחנו נמצאים איתו, זה הפתרון שחשבנו שהוא הכי טוב שנמשיך, המילה לייצר היא לא כל כך יפה ונכונה, אבל לחנך ולהביא דור של אנשים שיהיו מסוגלים בכל זאת להגיע אליכם, מכם שם, לא משמעתם, אתם גם יודעים את זה, על המחסור הגדול של אנשי מקצוע שחייבים. אז נכון שחקלאות לא עומד למעלה, כמו שמזכיר לך בארצות הברית, אין agriculture engineering, יש Biosystem Engineering, יש נדמה לי עוד פקולטה אחת, איווה סטייט, שנשארה agriculture engineering, כל האחרות הן Biosystem Engineering או כיוצא בזה. ולא נראה לי שיש איזשהו ניגוד בינינו לבינך, ויקטור, אלא השאלה היא איך אנחנו ממנפים את זה להצליח למסד חינוך לכיוון הזה. זו הצורה הכי טובה שחשבנו שנוכל לגייס יותר מה-12 בוגרים לשנה. אז יכול להיות שיהיה להם מקצוע 1-2 פחות בביולוגיה, אבל עדיין ימשיכו ללמוד חיבור בין קרקע, בין חישה, בין בקרה, בין מכונה, שלא תקבל ממהנדס בוגר הנדסת מכונות ולא משנה איפה שהוא יגמור. אז נכון שהמילה חקלאות ברחה, בדיוק כמו שזה קרה בארצות הברית. ואנחנו משוכנעים שצריך יהיה מזון, ואנחנו משוכנעים שצריך יהיה מים למזון, ושאנחנו מרכז שמייצר את הידע הזה בכל הרמות העולמיות, ואני כמוך משוכנע שיהיה איזשהו ריבייבל, כי העולם צריך היום אוכל, ולעולם אין מים, ולעולם נגמר הקרקע, וגם הידיים העובדות הופכות למגזר העירוני, אז הכל ישנו, ומי שיכול לעזור, שיבואו יותר סטודנטים, זה מישהו שיעזור שהם יהיו מודעים, שיקלוט אותם לעבודה, שייתן להם שכר נאות, שיכבד אותם, שייתן להם מלגות, ואם זה יקרה, אז על הכיפה. המאמץ שעשינו הוא להציל את היכולת שלנו לחנך אנשים בתחום, למרות ששינינו את השם. ובארצות הברית זה קרה בהרבה יחידות. לא נצליח אם לא יהיה לנו שיתוף פעולה, גם שאתם תקלטו את האנשים האלה, ונצטרך לחדד את זה מול הממסד, גם אם השם הנדסה חקלאית לא שם, אלא מתחבר רק בהתמחות. מילה על כמות הסטודנטים. תראו, אני קיבוצניק, היה לי אך טבעי ללכת ללמוד בפקולטה לחקלאות.
אבל בחור עירוני, מה לא מבין הדברים האלה בכלל? אם הוא לא איזה... עזב פעם את הקיבוץ או ההורים שלו. ולכן החינוך או הרצון להביא לפקולטה, הוא צריך להתחיל בתיכון. אתם צריכים להגיע לחבר'ה בתיכון, בכל בית ספר. למה שלא יהיה מגמה כזאת? למה הבן אדם אחרי צבא, למה שהוא ילך בכלל לטכניון? יש בתיכון, בתי ספר חקלאיים. לא שמעתי על זה כל כך, לא שמעתי על זה כל כך. גם בתי ספר חקלאיים אין, לא הולכים עליהם. אין, אבל בייחוד חקלאים באף בית ספר בארץ. תשמע, אפשר להתווכח עם זה, זה בסדר. בסוף, הנה אומר לך בן אדם שזה המקצוע של תשמעו חבר'ה, לא מגיעים. זה לא רק שאני פוסל אותם כי הם לא ברמה, לא מגיעים מראש. עכשיו השאלה מה עושים מזה? אומרים, זה המצב, שמנסים לשנות, אז איך תראה, אם לא נשנה, זה לא נשנה. סליחה רגע, אתה מדבר פה על מהנדס כבנק, כמנהל מפעל, בטח, יש לך, חב"ד, יש לך... לא, זה גם כן, אתה רוצה לדבר על הבית הספר המקצועי, גם את זה ספרו. אנחנו פה מתחפשים בחקלאות, אבל זה בכל ענף ככה. נכון. אין בית ספר מקצועי בארץ. נכון. אין כלום, השאלה היא באמת מה עושים במצב הזה, וזאת הבעיה שלנו, ועל זה לא דיברו. ואנחנו עדיין תקועים במצב של אז, עם התקופה של אז במצב של היום. זאת הבעיה. רק מילה אחת על בעלי מקצוע רתכים. היו אצלי מהממשלה לשאול מה עושים, כי גם הם התעוררו למצב שאין רתכים ואין מסגרים וכו'. ומנסים למצוא כל מיני פתרונות, שלפי דעתי זה לחפש את הכסף מתחת לפנס, שאני אקח אנשים בני 50 ויעשה להם הכשרה לרתך. כל מיני דברים כאלה. זה לא הולך, אני לא מבטיח שיש לי את הפתרונות להכל. אני חושב שאם היינו מתחילים לכוון אנשים לתחום הזה בתיכון, אחרי הצבא הם היו לפחות... אתה היית שולח את הילד שלך ללמוד חרטות? בוודאי, אני למדתי. הבן שלי ילמד חרטות. הבן שלך תעודד ללמוד מסגרות וחרטות? א', יש לי ילד בן 3 וילד בן 28, לאיזה מהם אתה מתכוון? זה שבן 28 מסגר, וגמר עכשיו ללמוד מנהל עסקים, הוא עובד במפעל בקיבוץ ככלכלן. אבל, זה לא משנה, תבינו מה, אני בכוונה אומר את זה, הייתה לו את האפשרות. אם לא, הוא לא היה מגיע לזה בכלל. כשהמפעל ברביבים היה במצוקת כוח אדם, הם עשו מהלך והגיעו לחבר'ה בתיכון, ופתאום כולם, אחרי שנה-שנתיים, התחילו להגיע למפעל וברחו מהפלחה. והפעם הפלחה היה הכי כיף. מתנדבות, נוסעים, חוזרים, נוהגים בטרקטור של צעירים. חבר'ה צריך לעורר את החקלאות, היא שקעה. זה לא יעזור, אם התאילנדים עובדים, אז ככה תראה החקלאות, אין לי כלום נגד התאילנדים, רבים מידידן את התאילנדים ולקחותיי. אבל הם לקחו את הכל, אז הם לקחו גם את ההנדסה החקלאית. אף אחד לא הולך לזה. כמעט אף אחד. יש נושא אחד שכולם מסתובבים לזה, וכולם מפחדים לגבור. לא יבואו אנשים ללמוד את המקצוע, אם לא יראו את האופק לקידום. ואני רוצה לחלוק איתכם, המכון להנדסה חקלאית כשהוקם, מנהל המחקר כבר היה קיים, והמכון להנדסה חקלאית עדיין היה יחידה של משרד החקלאות. ומינו ועדה עם אנשים מאוד חשובים, שהייתה צריכה לקבוע האם האופי של המכון להנדסה חקלאית הוא כזה שמצדיק שהוא יקרא מכון מחקר. ובוועדה הזאת, זה לא סוד, ישב גם בועז פופר, שבוגר טכניון מהמחזור שלי, ודאי יודעים מי זה היה. זה היה גאון התורן, לא תורן, גאון בלי מחקרות, בתחום המכניקה, דינמיקה. הוא אמר, אני מצביע נגד, אני לא רוצה שתהיה מכון מחקר. זה היה פצצה, כי כל האחרים היו בעד. שאלו אותו למה, כמו שאתם עושים עבודה נפלאה פה. אתם מפתחים ציוד שאין שום מקום אחר. אני מפחד שאם אנחנו ניתן לכם מכון מחקר, כולם יעזבו את התכנון וישבו בחדרים ויעשו דוחות מעבדה. ולהערכתי, במידה רבה זה הולך בכיוון הזה. היה לי אישית וכל המנהלי המכונים שהיו אחריי, אני לא יודע להגיד לפניי, מאבק עם ההנהלה. ההנהלה היא תמיד הייתה על טהרת המקצועות הביולוגיים. ואני ישבתי בוועדת קידום שהייתה צריכה להמיץ על קידום בדרגה של אנשים, והופיע שם לדיון תיק של מישהו שהיה לו 150 פרסומים. הוא היה מועמד לאלף. וקיבל או לא קיבל? לא קיבל. זה היה המקרה הראשון יוצא דופן
שלא הכמות נתנה. אבל כל יתר המקרים שבאים לבדוק את המועמד ראוי לקידום, מסתכלים בפרסומים, בשעה 8, 5, תראה יותר טוב. כתב עוד 7 פרסומים, זה עשה אותו מהנדס יותר טוב. אני חושב שאם לא יעשה פה מאבק לקדם את המקצוע הזה שנקרא הנדסה כללית ולהראות שיש אופן של קידום, אנחנו הולכים לכיוון של גמר המקצוע. אני אמשיך מהדברים בדיוק שהעולים שאמרת, ובהרצאה שלך גם אמרת לאן הולך בכלל החקלאי, כל הדוברים שדיברו, הסתכלו למעלה, איפה הממשלה, איפה משרד החקלאות, איפה המל"ל, איפה שרתו. לפחות אני סבור, ואני כנציג חקלאים אני אומר את זה, ההזדמנות הזאת היא שהממשלה הקודמת הצליחה לפחות לאשר החקלאות הישראלית את מה שרוני בהרצאה שלו נתן חוסך כוח אדם, שזה היה חלק מהאג'נדה של האוצר בבנק ישראל, להפחית כוח אדם זר במדינת ישראל, זה חלק מהחזון, ובאמת הצגת לגבי הנושא הזה של ההקצאה הכספית, ודיברת על זה שהממשלה אישרה 500 מיליון, נדמה לי, והייתי חושב שזה הכיוון, לפחות חלק מהכיוון הנכון, באמת, לא רק בפיתוח, אבל באמת, כמה הפיתוח הזה שפה עכשיו אתה ציינת את המחירות של הענפים השונים, חוסך כוח אדם. והנושא של חוסך כוח אדם הוא מאוד משמעותי לגבי ההמשך של קיומה של חקלאות ישראל, ובהחלט לא יכולה להיות, חקלאות ישראל לא יכולה להמשיך, כי אין לנו עובדים, אני לא יודע, עוד כמה שנים התאילנדים יהיו, והאלה שבתוך ארצנו, מהצד הזה של הקו או מהצד השני של הקו, ימשיכו לעבוד אצלנו. והנושא של הביטחון החקלאי הוא מאוד מאוד משמעותי, והשאלה באמת כמה אנחנו במחקר ובפיתוח היישומי מצליחים באמת לחסוך, לא רק לפתח את הכלים, אלא גם לחסוך כוח אדם גדול, שהוא בהחלט אפשר גם ליישם אותו אצל החקלאי הקטן. אני גם התרשמתי מהנתונים שלנו קודם, אבל להבדיל ממך, אני אמרתי, ראיתי 100 מיליון, לא הצלחתי להקל כמה. אני כל הזמן אמרתי, רק 5% אנחנו צריכים מפה בשביל להחזיר את המוטיבציה לאנשים לעבוד. שלא יעזור כלום, כולנו מדברים על חיסכון בכוח אדם, והחבר'ה והמכון עובדים קשה על זה, והחבר'ה קטנה יותר שחוקרים אצלנו. אבל מחרתיים לא יהיה מי שיבוא לעבוד. לא יהיה. גם עכשיו אנחנו מספקים 3.5 אנשים במכון החקלאי. ואם זה לא יקרה, זה לא יקרה. אבל צריך לזעזע את אמות הסיפים, או לחכות שיקרה שהוא נס. ואני לא יעזור שנלך לבתי ספר תיכון, אנחנו עושים את זה בנושא סביבה שהיום היא כאילו יושבת, ובסוף כולם רוצים או תעשייה וניהול או תקשורת, מי שמצליח הולך גם למחשבים. וצריך לעודד את הענף, לתת לתחום הזה את התגמול הטוב, שחבר'ה ידעו שהם מקבלים, עושים עבודה חשובה, אבל גם כולם בסוף שואלים כמה. ואם במקום אחד הם מקבלים 6, במקום אחר הם מקבלים 22 או 16 אלפים. אז זה עושה את ההבדל, וזה עושה את העילה, וזה עושה את התגמול ואת הכבוד לעשות. איפשהו, ואני חוזר לדבר שאנחנו רובנו משוכנעים פה. אבל אנחנו חייבים לדבר עם אנשים שבסופו של דבר צריכים לסייע לזה להתרומם, כי התעשייה לא תיזום את זה. בבקשה? לא, אני רציתי להציע לך, זה מה שאני עושה בכנסים. אני לא מזמין אותם לפתיחה, אלא לסיכום. אבל כאז אני לפחות לא בורחים. לא, זה לא מצחיק, אבל אנחנו בלי שנקבל איזושהי עזרה ותמיכה, כי חלקנו עדיין נלהבים לעשות את זה. חלקנו הולכים לתיכונים דרך אגב. אבל זה לא הדבר. קצת בנימה אופטימית, המיזם להפחתת ידיים עובדות שבעצם נוצר, הייתי אומר, מבנק ישראל, קרה בסדר גודל של 600-700 מיליון שקל. עוד רגע.
הוא לא היחידי, יש מיזם שלפי מה שאני שומע זה סדר גודל של 600 מיליון שקל בנושא האנרגיה, שחלקו הלא קטן מיועד לנושאים חקלאיים, ביודיזל ונושאים דומים. יש מיזם נוסף שרץ היום, לסדרי גודל של 500 מיליון שקל, שמי שמכיר את השם ועדת קנדל, היועץ לראש הממשלה בנושאי כלכלה, שהיום בימים אלה הם מכינים את הטיוטות, כבר ראיתי טיוטה אחת שלהם, וגם שם יש כמה מאות מיליון, כפי שאמרתי, כחצי מיליארד שקל. אני חושב שהדברים קצת זזים. אני לא יודע אם זה אופנה, שזה יכול להיות שזה יתפסק בזמן הקרוב, אבל יש איזה השקעות מאוד גדולות בזמן האחרון מהאוצר, מבנק ישראל, לכיוון של גם חקלאות וגם מחקר חקלאי, ויכול להיות שזה ייתן איזושהי תקופה. שמחלקים את כרטיסי ההגרלה? כן. אף אחד לא רוצה לפני. איזה מאמץ הוא עושה. סטף גרטהיימר מדבר על הדבר הזה קרוב ל-15-20 שנה. ובאמת אנחנו צריכים לרתום אותו, או שאנחנו נתחיל אותו, בנושא הזה של בתי ספר מקצועיים. אם תשימו לב, אחת הסיבות של המכינה וירידה בפקולטה להנדסה חקלאית, זה היה שסגרו בית ספר יד נתן. גם. יד נתן. גם. בית ספר מקצועי והנדסאי. והרבה פעמים אנחנו מכירים פה, אנחנו מכירים גם של יד נתן. אני רוצה להגיד שכסף לא היה בעיה במכון להנדסה חקלאית. הרבה שנים, אם מדברים בגדול, בוודאי ובוודאי בשנים האחרונות יש עדנה. הבעיה העיקרית היא שאין מי שיעשה את העבודה. עכשיו, אבי, באמת, עם כל הכבוד, כבוגר של הפקולטה, אם אני מסתכל עלינו, אני הייתי מעדיף שיבואו בוגרים של הפקולטה להנדסה חקלאית, מהצד של המיקון, אם אנחנו מדברים על מיקון, אבל אם אין, אז אנחנו יכולים להסתדר עם מהנדסי מכונות, מהנדסי אווירונאוטיקה, תעשייה וניהול, ויש לנו היסטוריה די מוצלחת בעניין הזה. העניין הוא שאנשים מוצלחים, גם בחור כמו ליעד רשף, שהיה הבוגר האחרון של הפקולטה להנדסה חקלאית, היה מהנדס מוצלח ברמות, עבד אצלנו שנתיים ועזב. הוא עזב מאותה סיבה שאתה הזכרת לפני 2 דקות, כיוון שאצלנו הרוויח משכורת של מהנדס מתחיל, וכשהוא עשה את הצעד אחרי 2 לתעשייה האזרחית, להייטק, אז הוא שילש את המשכורת שלו כמו כלום, ומשם השמיים הם הגבול. הבעיה העיקרית אצלנו, וחברים שלי מכירים את הדעה שלי, היא אנחנו לא מצליחים להתמודד עם האווירה הסופר אקדמית ששוררת במינהל המחקר החקלאי, הנטייה של כולנו, האילוץ של כולנו לברוח ממחקר יישומי נכפה עלינו, גם מתוך רצוננו וגם בניגוד לרצוננו, והתהליך הזה נמשך הרבה מאוד זמן, והוא זה שמוביל אותנו למקום שהיום, אם יבוא מישהו וישים כסף אינסופי לפיתוח של מכונה לפריטת רימונים או לפיתוח של מפריד רגבים, אף אחד לא יתעסק עם זה, אין מי שיתעסק עם זה. מכיוון שהתהליכים שקרו ב10-15 שנה האחרונות הובילו את הכיוון העיקרי של המחקר ליותר, הוא נסחף, במילים אחרות, הוא נסחף יותר לכיוון האקדמי והכיוון היישומי, ואני חושב שהמפתח לשינוי כלשהו יכול לבוא קודם כל מתוך תוכנו. הרב סטנלי